נצא דפנות בנצא סכך, ונאותין מהן לדבר החגיגה, כמו קוגמה חגיגה, חד זה שם שמיים, דבר רבה, סקי המצוות, כמו הקדש קורבן זה הקדש, אסור ליהנות מקורבן הקדש, ככה גם הסוכה, חג, לשון חגיגה שכל השבוע הבא עלינו לטובה מיום ראשון בערב עד יום ראשון בערב שאחריו, זה כל השבעה ימים, הסוכה קדושה, אסור לקחת משם אפילו כיסם, לא מהסכך ולא מהדפנות, אפילו שעיקר הסוכה נקראת השם הסכך, אפילו אחי גם מהדפנות אסור לקחת, לא רק מהסכך, גם מהדפנות אסור לקחת שום דבר, אדם אכל בשר, הבשר נעמד לו בין השיניים, אומר לי אשתו שרה, לכי תביא איזה כיסם אחד מהכיסמים, אומר לו בוקר טוב צריך לעשות לך, כבר נגמר שנה שלמה, אין כיסמים בארון, כמה פעמים אמרנו לך, לך למחנה יהודה, לך לבוכרי, תביא כיסמים, ואתה בדיל ויעבור, אתה מעביר ואתה לא קונה, מה נעשה לך? טוב, אז אומר לה, את יודעת מה? בסדר, אני אלך לדפנות שבסוכה, אני אחתוך איזה כיסם, ואחד כיסם אחד, להוציא את הבשר שבין השיניים. לא, אסור לקחת כיסם מהדופן שבחג הסוכות. למה? חל על זה שם שמיים, זה כמו קורבן חגיגה. אומר מרן, גם ביום השמיני אסור. לכאורה תשאלו, למה ביום שמחת תורה אסור ליהנות מהסכך ומהצי הדפנות? כל השבוע בסוכות ישבו שבעת ימים, חל על זה שם שמיים על העני. אסור לקחת מזה כיסם, קיבלתי. אבל בשמיני עצרת לא יושבים בסוכה. אם כן, למה אסור לקחת כיסם גם כל יום השמיני? אומר מרן, מפני שיום השביעי כולו הסוכה מוקצת בין השמשות. הואיל והוקצה לבין השמשות של שביעי, הוקצה לכל היום. בהושענא רבה, בשקיעה, מסיימים את חג הסוכות. ידוע שמחת תורה, זה חג בפני עצמו. שמיני בפני עצרת, כמו שהגמרא אמרה, שמיני עצרת זה חלוק לגבי שישה דברים, ראשי תיבות, פזר קשב, פייס בפני עצמו, זמן, קורבן, רגע בפני עצמו, ברכה בפני עצמו, לגבי שישה דברים, שמיני עצרת חלוק בסוכות. תודה רבה, שירבה השפע, אתם תראו. כן, זה חלוק, לכן ידוע מי שאמר בתפילה, בלי שמחתו רבה למוסיוף, אמר, ותתת היום חג הסוכות הזה, לא תחזור. מה אתה מוסיף? שמיני עצרת זה חג בפני עצמו. שמיני עצרת זה חג בפני עצמו. מי שאמר בתפילה את יום חג הסוכות חוזר. אומרים שחיינו בקידוש. בשביל שפסח לא אומרים שחיינו. למה? בליל הסדר אמרנו שחיינו. פתר את כל השבע ימים. שביעי שפסח מסיים את החג, את פסח. שמיני עצרת זה לא מסיים את סוכות. זה רגע לפני עצמו, אומרים שהחיינו בקידוש, אומרים את יום שמיני חג עצרת, לא יום חג הסוכות. עכשיו, חג הסוכות מסתיים בהושענא רבה בשקיעה, אבל מה? אדם שרוצה לאכול פיתה פלאפל, רעב מת, לא יכול לחכות. רוצה לאכול בשקיעה, בשקיעה של הושענא רבה, רוצה לאכול לחם. איפה אוכל את הלחם הזה? בסוכה, לא בבית. למה? אבל בסוכות אתה אומר בהושענא רבה, בשקיעה, בשעה שעת, הסתיים סוכות, למה אני אוכל דווקא בסוכה את הלחם? מה, רבע שעה אחרי השקיעה זה ספק יום, ספק לילה, זה בין השמשות, זה ספק יום שביעי עדיין. אתה רוצה לאכול לחם בהושענא רבה בשקיעה ואתה חייב לאכול בסוכה. אז כיוון שזה הוקצה לבין השמשות, מתוך שהוקצה לבין השמשות של שביעי, הוקצה לכל היום השמיני. לכן אומר מרן, כל יום שמונת ימי החג, שמחת תורה, אסור ליהנות מהכיסמים שבסוכה. אתם יודעים, בחוץ לארץ יושבים בשמחת תורה בסוכה, אבל לא מברכים. למה? כי זה שמיני ספק שביעי. מי ספק יושבים, אבל לא מברכים, ספק ברכות להקל. אבל אנחנו בארץ ישראל, אסור להוסיף. בסוכות ישבו שבעת ימים. בליל שמחת תורה לא ישנים בסוכה. מי שאוכל בסוכה בליל שמחת תורה, הוא עובר על בל תוסיף. אז מה יעשה אחד? אומר, אני הומלס. אין לי בית, אני יושן בגינות ובפרדסים, בניתי עכשיו סוכה לכבוד החג, אין לי מקום ללכת. אין לך מקום ללכת, תגיד לו, יא חוואג'ה, שלא תעבור על בת תוסיף, מה תעשה? בהושענא רבה תפסול את הסוכה לפני השקיעה, תפתח אותה, תפסול את הסוכה למעלה ארבעה טפחים, אז אם כן, זה מראה שאתה לא עובר על בת תוסיף, למה אתה ישן ואוכל בליל השמיני? בגלל שאין לו מקום?
שלא יעבור על בעל, שלא יעבור על בעל תוסיף. גם לא, גם לא, גם לא, גם לא, גם לא. ואם בשביל הכיף, אם בשביל הכיף, אפילו יש לו פנטאוז, אבל הוא אומר, אני רוצה את הסוכה. כן, בשביל הכיף, בסדר, אבל תפתח את זה, שיפסול. לא בסוכה שלמה. מה? ביום טוב לא. בשנה רבה. לפני השקיעה. בשנה רבה לפני השקיעה, אז יפסול את הסוכה, כדי שלא יראה כעובר, כעובר על בל תוסיף. כן, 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 ודאי. אומר מרן, וכן אוכלים ומשקים שתולים בסוכה, אסור, כדי לנאותה, אסור להסתפק מהם כל שמונת ימי החג, אפילו נפלו. ואם יתנה עליהם בשעה שתלם, ואמר, איני בודה בהם כל בין השמשות, הרי זה מסתפק בהם, מהם בכל עת שירצה, שלא יקצה אותם ולא חל עליהם קדושת הסוכה, ולא נחשבו כמותה. לא רק עצי התפנות והשכח, חל הזה שם שמיים, ואמרנו אסור לקחת אפילו כיסם מהדופן ומהסכך כל השמונה ימים, אלא גם הנועין ששמים, כמו שהגמרא אומרת, תולים שם ינות, שמנים, סלטות, במבה, ביסלי, שוקולד שוויצרי, שוקולד פרסי, פיסוק שמי, זה, תולים את זה לנאות. לא חייב, מעיקר הדין, מספיק תפנות וסכך על הכיפק. מה שמנעים את הסוכה, הגמרא אמרה, זה לי ואנזהו, התנהל לפנה במצוות. תעשה סוכה נאה, לולב נאה. ראיתם את אחינו המרוקאים? איזה לולב יפה עושים? אתה לא רוצה להוציא את העיניים שלך מהלולב שלהם. איזה יופי, עם פעמון למעלה, עם כוכב זה, עושים אותו עם החוטים היפים. זה לי ואנזהו, אשרם ישראל, לולב נאה, סוכה נאה. אם תקבל פרס, תקבל פרס מעיריית ירושלים. אם לא תקבל פרס, גם צריך, לא בשביל פרסים מנעים את הסוכה. אלא צריך לנאות, זה אלי ואנבאו, התנהל לפנה במצוות. לכן מנעים את המצווה, את הסוכה, או שמים שם במבה, ביסלי, שוקולדים, שמנים, ינות, סלטות. ראיתם את הרב סוכה של הרב שמואלי הצדיק שלנו? אני תמיד מייעץ לכל אחד מי שנמצא באזור שם של הגריפס, יחתוך לחוב שילו 6, ישיבת נער שלום. אתה תבוא שם על הסוכה של הישיבה, את המקובלים האלה, לא תרצה לעזוב. איזה סוכה גדולה, 200 ממל, 200 ממה, ואיזה שמנים, ואיזה תמונות של הרבנים, הרב שרבי עם כל הצדיקים, ואיזה שמנים, סלטות, איזה בקבוקים, כל בקבוק זהב, תראו שם עיינות, שמטים, סלטות. אחרי זה הרב שמואלי, שיהיה בריא, הרב שמואלי, אחר כך בהילולה של הרב שרבי, בכף בחודש במחשוון, מוכר את זה לגבירים, תורמים, אשרם ישראל. זה כמה זה טוב, אני מדי פעם הולך שם בחג הסוכות, איזה תענוג לשב ללמוד שם, המקובלים מתפללים בסוכה. יש שם ארון הקודש, ספרי תורה מתפללים בסוכה, מנענים דולה בסוכה על פי הקבלה. לכן כמה זה חשוב הסוכה, לנאות את הסוכה, גם בבית הפרטי של הסוכה של האדם, תנאה אותו, תעשה סוכה יפה. עכשיו הבן אומר לך באמצע חול המועד, יאהבוי אבא, אבא מגרה אותי, אביס לי אבא בשוקולד למעלה, אבא תוריד לי מזה. יגיד לו, יא בני, אני לא יכול. למה אתה לא יכול, אבא? למה? אמר לו, תראה, בערב החג, שתלינו פה את אביס לי במבה שוקולדים, לא תלינו בשביל לראות את הכיף בשבילנו, בשביל לנאות את המצווה, לעשות סוכה יפה. אז זה נקרא, יא בני, זה נקרא מוקצה למצוותו. אני לא יכול. אני אקנה לך ממחנה יהודה, מבוכרים, ביס לי במבה, מה שאתה רוצה. אבל בחג הסוכות לא נוכל לקחת, אלא אם כן, אומר מרן, אם אדם בערב החג יתנה, מתי שהוא תלה את הביסלי, את הבמבה, את הממתקים, אמר, אני לא בודל מהם כל בין השמשות. הרי מתי זה נכנס להיות מוקצה למצוותו? בבין השמשות של כניסת החג, ביום ראשון בערב הבא עלינו לטובה. אני שתליתי את השמנים, את הממתקים, אמרתי, אני לא מסיח את דעתי כל בין השמשות, אם אני ארצה אני אוכל לקחת, במקרה כזה זה לא מוקצה למצוותו. מותר לך בכל המועד לקחת סולם, תיקח, תיתן לבן שיברך העץ, האדמה, שהכל, מה שצריך. למה? כמעט שאתה התנית, אני לא בודל מהם כל בין השמשות, אני לא מסיח את דעתי בכניסת החג מהממתקים האלו, אז מותר לך לבוא לקחת. אבל אם אדם לא התנה, אז זה מוקצה למצוותו, ואסור לקחת עד ליל איסרו חג. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו.
התה של מוסיוף זה שווה עולמות. אומר מרן, כיצד מצוות ישיבה בסוכה, שיהיה אוכל ושותה ודר בסוכה כל שבעת הימים, בין ביום בין בלילה, כדי שהוא דר בביתו בשאר ימות השנה, וכל שבעת ימים עושה אדם את ביתו ערי וסוכתו קבע, כיצד כלים הנעים ומצאות הנאות בסוכה, או כלי שתייה כגון השישות וכוסות בסוכה, אבל כלי האכילה, אומר הרמה בסוגריים לאחר האכילה, כגון קדרות וקערות חוץ לסוכה, אמן הוא ראה בסוכה, ואם הייתה סוכה קטנה, מניחה חוץ לסוכה. ידוע, הגמרא אומרת שבשבוע של חג הסוכות, אדם עושה את ביתו ערי וסוכתו קבע. הפנטאוז והווילה שלך, זה נהיה קרוון, זה ערי, זה מרתף, והסוכה זה קבע. יאות יפה, לפעמים תעלה לסוכה, יש לך כלי חרס, כלי קריסטל, תעלה לסוכה. כל הדברים הנעים, תרגיש בסוכה, היו צדיקים כל השבוע, כמה שאפשר, מה שלא דחוף, לא יוצאים חוץ לסוכה. הסוכה, אומר הפלא יועץ, זה כמו קדושת בית הכנסת, לכן אסור לשחק שש בש עם החברים בסוכה. כן, וגם הזוהר אומר שהשכינה שורה פורסת את כנפיה על הסוכה, לכן ידוע, מה לא עושים בבית הכנסת? לא משחקים כדורגל ושש בש בית הכנסת. אז גם בסוכה אותו דבר. בסוכה אסור לשחק שש בש וכדור בסוכה. רק תורה, תפילות, ציפורי צדיקים, לשמוע דיסקים של הצדיקים, לשמוע שידור ישיר ממוסיוף, זה הכל, זה ודאי. אבל לא לכולה, לחומרה, לא לכולה. לא לכולה. לחומרה, לא לכל דבר אומרים מה שעושים בבית בסוכה, שתראה בהלכה כמה דברים, יש בהלכה כמה דברים שאפילו שבבית מותר בסוכה, לא, זה, לכן צריך לדעת להדגיש בזה, להרגיש ממש, יש לזה שורה שכינה וקדושה בית הכנסת, יש על הסוכה, לכן מצאות הנאות, הכל יעלה לסוכה, הרב צדקה עליו השלום, היה אומר לאדם, בא אומר כבוד הרב, תברך אותי שאני אקנה בית, הרב אומר לו, אני אברך אותך שתקנה בית גדול, דירה נאה, מרחיבה דתו של אדם, אבל תזכה גם שיהיה לך חצר או מרפסת גדולה. למה כבוד הרב? בשביל האוויר? לא בשביל לשוף אוויר בערב. לא בשביל זה, זה גם טוב. אלא בשביל הסוכה, יא בני, שבוע בשנה אתה עושה את הפנטאוס שלך, ואתה הולך לסוכה. איפה אתה עושה סוכה? לך לבית חבד? כל הזמן תלך תשען על חבד? כל הזמן אדם ישאל על אשרם ישראל הצדיקים האלה על חבד? אם אדם אנוס, אין לו סוכה פרטית, ילך לחבד. למה לא? ודאי. אבל אדם ישתדל, רוצה אדם בקו שלו מתישה כמין של חברו, אדם ישתדל לבנות לו סוכה, לכן אדם יקנה לו בית עם חצר גדול, עם מרפסת פתוחה, שיוכל לעשות סוכה, לאכול, לשתות, לישון, לטייל, אומר הרמה, וישן ומטייל בסוכה, להרגיש, אפנדי, להרגיש שיהיה שמחה, כלי אכילה, אומר מרן, כלי אכילה חוץ לסוכה. אז הרמה אומר, כלי אכילה, דעת מרן, כוונת מרן, אחרי אכילה. בשעת האכילה מותר להביא. אחרי האכילה כבר רוקנו את התוכן, אז זה לא כבוד שיהיה סירים ריקים בשולחן. לאחרי האכילה תוציא את זה חוץ לסוכה. יש אומרים שגם טוב, בשעת האכילה גם לא להביא כלים. יש מחמירים בזה. היום תדעו לכם, בעיקר הדין, היום יותר קל. פעם הכלים שלהם היו, איך הרב עובדיה עליו השלום, הרב עובדיה הלילה, מי נולד הלילה לפני 99 שנים? הרב עובדיה. הרב עובדיה נולד ביוד בית תשרי, כמו הלילה הזה בשנת תרפא, תף רש פי א', כמה יש לנו כבר? 99 שנים, שבא המאור הגדול הזה לעולם. נראו הרב עובדיה רמוס בתורה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם, יוסף אומר לאחים שלו, אל תתרכזו, הקדוש ברוך הוא שלח אותי למחיה לפניכם. כמה זה למחיה בגימטריה? 93. למד ומם 70. חי, 18. כמה קיבלנו? 86. 88. ועוד 5. כמה קיבלנו? 93. כמה הרב עובדיה היה איתנו בעולם הזה? 93. כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם, הקדוש ברוך הוא שלח אותי להניג אתכם, 93 שנים, זה היה אחד מהנשמה של הראשונים, זה הרב עובדיה עליו השלום. אז הרב עובדיה היה אומר,
פעם היה טעם לאוכל פי שבעתיים מהיום. היום איזה טעם? כי גזחיש ונופה. פעם אומר, היו מבשלים על הגחלים, על העצים. איזה גן עדן היה, גשמה קומי ביידיש, הטעם של האוכל. אז הסירים פעם היו שחור משחור, שמים על הפחמים, על הגחלים, רק אתה שם את, את היד, אתה מקבל כבר, כל היד נהיה פחם. אז כלים כאלה, כלים כאלה אמרו להחמיר, להחמיר, לא להכניס לסוכה. אלא אם כן הסוכה רחוקה מהבית, אז כל פעם הגברת תעשה, יעלה ויבוא ויגיע, פעם את המטבוחה, פעם את הסכנה, פעם את הדגים, בסדר, יאללה, אז מביאים בסיר אחד, מסיעים בזה, מביאים. היום יותר קל. היום הסירים שלנו זה מראה. הנרוס את הסירים שלנו זה יפה מאוד. איפה יש שחור משחור? אין. לכן היום מי שיכול למזוג, אם זה צמוד לסוכה לבית, יכול למזוג בסוכה להביא לשולחן, ודאי עדיף. אבל אם לא, אם זה, בפרט אם הסוכה רחוקה, או אפילו הסוכה לא רחוקה, כל השנה אנחנו מביאים את הסיר לשולחן, שמים את הברזל הזה שחוצץ בין המפה לסיר הרותח, כל השנה באים מוזגים בבית הזה, אז בסוכות אין בעיה, אין שום בעיה, מותר לך תחילה להביא את הסירים היפים האלה בחג הסוכות לסלון ולמזוג, כמו שאמרנו, בפרט שכל השנה נוהגים כך בבית הרבה, וגם הסירים שלנו יפים, אתה רואה את הפנים שלך בסירים האלה, זה לא סירים שחור משחור כמו שהיה פעם, לכן ודאי שאפשר להקל בזה. רק אחרי שגמרו לאכול, אז כמובן כבר להוציא את הסירים, גמרו את התוכן. אז מה תשאיר את הסירים עם, עם השומנים הדבוקים? אז ודאי תוציא אותם, תגיד לגברת, למות בה. אומר מרן, סעיף ב'. מה? כשולי הקדרה. נהפכו פני כל שונאי דוד כשולי קדרה. כמו שהגמרא במסכת שבת שם דף למד, הביאה ששלמה המלך רק הזכיר את אבא שלו, זכור לחסדי דוד עבדיך, עד עכשיו הוא אמר 24 רננות, הוא לא נענה, לא נפתחו השערים. רק ישראל עשה בכוונה, אמר לדוד המלך, יא בני, בחיים שלך אני לא מודיע, לך שמחלתי על אבון בית שבע. ידוע לפי הדרגה שלו, בחיי שלמה בנך אני מודיע. איך? שהוא בא לחיס את הארון בין כל שרשים, אמר 10 רבנות, לא נפתח. רק הוא אמר, זוכה לחסדי דוד עבדיך, מיד נפתח כמו דלת אוטומטית. ואז אומרת הגמרא, נהפכו פני שונאי דוד כשולי קדרה. כן. לא שמעתי, מה? לא. בין נטילה להמוציא, אומר רבי נשחי, משתדלים לא לעשות שום הפסק. אפילו ללכת, אומר הרב, לפעמים, בין נטילה להמוציא הולכים להביא מטפחת, מהחדר השני, הולכים להביא משהו, אומר הרב, לכתחילה לא עושים שהייה בין נטילה להמוציא. ידוע, לכתחילה צריך לעשות אחרי מים ראשונים, מיד, כדי לא לעשות הפסק של הילוך כבי תמה. כבי תמה, לא לעשות הילוך, הפסק כזה. אחד אפשר, אחד אי אפשר. לא כל אחד יכול למים יהיה קרוב למקום או שבוע שהוא אוכל. לפעמים עושים הפסק של 500 תמה, אין ברירה. אבל ודאי שלא, שאת כל הדברים אדם משתדל לפני הנטילה או אחרי המוציא. לא בין נטילה להמוציא, השתדל לאדם. רק כמובן אם אדם הלך והביא, או אפילו אם אדם דיבר, אתם יודעים, אם אדם דיבר בין נטילה להמוציא, לא מדברים. מרן בסימן קוף סמך וב אומר, יש רואים שצריך לזהר, לא לדבר בין נטילה להמוציא. ויש רואים שלא צריך לזהר. אומר מרן וטוב להיזהר. מה זה טוב? שמרן אומר טוב, מה זה בא לומר לנו? לא מדברים בין נטילה להמוציא. אבל אם דיברנו, מה הדין? לא הפסק. אם דיברנו בין נטילה, לא בין המוציא, לא תתבלבלו, אחרי המוציא לא מדברים. אבל בין נטילה להמוציא, אם אדם דיבר בין דברי תורה, בין פוליטיקה, אז תגיד לו, תחזור, תעשה נטילה. לא. כי מעיקר הדין, אין איסור לדבר בין נטילה להמוציא. מרן אמר, טוב, טוב, לא מדברים. לכן העולם לא מדברים, לא משנים. העולם לא מדברים, אבל אם אדם דיבר בין נטילה להמוציא, אז תגיד לו, עשית עבירה. אל תגיד לו, תתוודע על זה בכיפור. זה לא. למה? כי מרן אמר, טוב להיזהר, שטוב, המשתדלים לך תחילה לא לדבר בין נטילה להמוציא. מה? לא. לא. נטילה, לחזור לעשות נטילה, זה אם אדם נגע במקומות המחוסים. אז אדם תימא את ידיו אחרי הנטילה, אז חוזר עושה נטילה. אבל אם אדם דיבר בין נטילה מוציא בדברים, לא צריך לעזור נטילה.
אומר מרן, אוכלים ושותים וישנים בסוכה כל שבעה, בין ביום, בין בלילה. ואין ישנים חוץ לסוכה, אפילו שנת תרי. אבל מותר לאכול אכילת תרי חוץ לסוכה. וכמה אכילת תרי? כבצה מפת. ומותר לשתות מים ויין ולאכול פירות חוץ לסוכה. ומי שיחמיר על עצמו ולא ישתה חוץ לסוכה ולא מים, הרי זה משובח. ותבשיל עשו מחמשת מינים, אם קובע עליו חשיב קבע וצריך סוכה. אוכלים ושותים וישנים בסוכה כל השבוע, בין ביום ובלילה. לא ישנים חוץ לסוכה אפילו שנת תרי. למה? למה אכילת תרי מותר לאכול חוץ לסוכה עד 50 גרם לחם? מעיקר הדין מותר חוץ לסוכה, זה אכילת תרי. למה שנת תרי אסור עד כדי ככה? בנשחי אומר, אם אתה רואה אדם מתנמנם באמצע הדרוש, באמצע קריאת התורה בחג הסוכות, תעיר אותו. למה? כי הוא ישן בלי סוכה. הרב אוירבך, ראש ישיבת כל תורה, עליו אשר ראש רבי שמעון זלמן, הרב עובדיה של אשכנזים, אנחנו קוראים לו, היה גדול הפוסקים של אשכנזים, הוא אומר, אחרי שכבר אדם ישן, ישן פטור מהמצוות, אז זה מה העניין שתעיר אותו? הוא כבר נרדם. הרב אוירבך דעתו לא צריך להעיר אותו, אם אתה רואה מישהו נרדם באמצע הדרוש בסוכות, חוץ לסוכה, הוא אומר, הוא ישן, ישן פטור מהמצוות. אבל הרבי נשחי, מחמיר בזה, נשחי אומר לו, צריך להעיר אותו. אז למה? אבל למה אכילת תרי מותר, שנת תרי אסור? הגמרא אמרה, אין קבע לשינה. מה הפירוש אין קבע לשינה? הרבה פעמים אדם רואה במשך ימות השנה, אדם עייף מהלימודים, עייף מעבודה, אין לו זמן ללכת לבית עכשיו. מה עושה? שם את הראש 10 דקות, רבע שעה, על השולחן, הוא קם, שוטף את הפנים, זה כמו ישן 3 שעות. דחילה, כמה ישנת? 10 דקות שמת את הראש על הסטנדר, הוא אומר לך, תאמין לי, עכשיו זה מחזיק אותי עד 2 בלילה. זה כמו ישנתי כמה שעות. זה אומר, אין קבע לשינה, אפילו הערי שלה זה קבע. לכן לא ישנים אפילו שאלת הרי חוץ לסוכה. אבל אכילת הרי, אדם לא שמע מזה אכילת הרי. לכן אכילת הרי מעיקר הדין מותר חוץ לסוכה. כמובן, אדם שקר לו בסוכה, אם אדם עלול להתקרר, אפילו ישים עליו 101 צמיחות, כמניין מיכאל, ויחסו בבגדים ולא יחם לו, הוא אומר לו, אני מרגרינה, אני חמאה, אני קורקת הזה, טוב, אז פטור. עליו אחי, לא חם ולא קר וזה, או פתאום בא מכת תיטושים, הוא בנה סוכה, פתאום בא מכת תיטושים, הוא לא יכול להישאר בסוכה. באופן כזה הגמרא אמרה, מצטער, פטור מהסוכה, תשבו כן תדורו, כל השבוע, כל השנה. אם הרופא אומר לאיש הזה, אפנדי, אתה צריך לעזוב את הבית שלך, אתה כל העשן של אגד, בא בחלון שלך, איך אתה תהיה בריא? תלך לאופקים, תלך למקומות ירוקים, פתוחים, יהיה לך אוויר טוב. הוא לא שומע לרופא, הוא עוזב את הבית, הולך לאופקים, הולך למקום ירוק, איפה שאין הרבה אגד, הרבה עשן של מכוניות. אז גם בסוכות אותו דבר, אומרת הגמרא, תשבו כן, תדורו. אז אם אדם מצטער בסוכה, ובבית יהיה לו, ירווח לו, אז יכול ללכת לבית. עליו אחי, אדם משתדל, כמה שאדם משתדל, מה שאדם יכול. מה שאדם יכול להשתדל, אדם מבנה לו סוכה, בלילה הראשון זה דאורייתא, אתם יודעים, בלילה הראשון, אפילו על כזית לחם, חיה בסוכה. בכל המועד, אם אתה אוכל 54 גרם ויותר, אתה חייב סוכה. אם אתה אוכל כזית לחם, לא חייב סוכה מעיקר הדין. אם אתה יושב בסוכה, אתה לא מברך על כזית לחם בכל המועד לשב בסוכה. אבל בלילה הראשון, ביום ראשון בערב, הוא חותם חיים, זה כמו ליל הסדר. כמו מצה בלסדר, מצווה מהתורה לאכול, בערב תאכלו מצות, ללסדר חובה, תו הגמרא אמרה, מחג המצות. לכן גם בליל סוכות, יום ראשון בערב, ידוע המצוות זכות כוונה, לכן אומר רבי נשחי, אדם יכוון, יכוון אני בא לקיים מצווה בסוכות של ימים, לקיים מצווה, לא לחשוב כל שנה בליל תתווה ותשרי, יאללה, באים תחת הסכך, באים יושנים ואוכלים תחת הסכך, לא לחשוב את זה. אלא לא כמצוות אנשים מלומדה, מצוות זכות כוונה, לכוון לשם שציווה, כן? אז אדם משתדל לו לבנות סוכה, אם אדם אומר אין לי מקום דחילק, הבית שלי לוס תרנגולים, איפה אני אבנה? בלול אני אבנה סוכה, איפה? אז לך לדודה, לסבתא, לך להורים, בלילה הראשון בפרט, לך לסוכת שבית הכנסת, סוכת חב"ד, תקיים מצוות עשה מהתורה. בשאר הימים, אם אדם אוכל סעודה של לחם, חייב סוכה, אם לא, לא. אז אם אדם יכול להשתדל ללכת לסוכה בכל המועד, הנה מה טוב. אם לא, אני תמיד אומר למי שלא יכול לבנות סוכה, בכל המועד תשתדל לא לאכול לחם. אתה רוצה, תאכל עד קבצה, לא צריך לחם. עד עוגה, עד קבצה לא צריך סוכה, עוגה, עד קבצה לחם לא צריך סוכה. פירות, עופות, דגים, פירות, כמה שתאכל, השפלו, לא צריך סוכה. לכן מי שאין לו סוכה,
בכל המועד ישתדל לא לאכול. אם אתה אוכל, רוצה לחם, ברכת המזון, אז לך לסוכה. אבל אם זה, אתה קשה לך לסוכה, תאכל דברים שלא חייב סוכה. תאכל אורז, פטטה, יין, בשר, דגים, עופות, לא חייב סוכה. זה אדם ישתדל. מי שאין לו סוכה, בלילה הראשון ישתדל לעשה את הכל. לך לסוכה של חב"ד, לשכנים שלו, לבית הכנסת, מצוות עשה מהתורה. אבל בשאר הימים, אם הוא לא יכול ללכת לסוכה, יאכל דברים שלא חייב בסוכה. ישתדל האדם, ישתדל מה שהאדם יכול, ישתדל. אומר מרן, ותבשיל עשוי מחמשת המינים, אם קובע עליו חשיב קבע צריך סוכה. אם אדם אוכל חמשת המינים, מה זה חמשת המיני דגן? חיטה, שעורה, קוסמת, שיבולת, שועל ושיפון. זה חשוב. אם אדם אוכל אחד מהם צריך סוכה. בכמה? אומר מרן, בעבדרם, קובע על זה. כמה זה קביעות של חמישה מיני דגן? 220 גרם. אם אדם אוכל 220 גרם קוגל, 220 גרם קוסקוס, אז צריך סוכה עם ברכה, לשב בסוכה. פחות מזה, אם אדם אוכל 100 גרם קוסקוס, 100 גרם קוגל, צריך סוכה, אבל לא יברך בסוכה. על אורז, זה לא מחמשת מיני דגן, אז אפילו הפרסים ידעו השואבים את האשפלו, אורז, כמה שהפרסי יאכל, קילו אשפלו, לא צריך סוכה. מעיקר הדין לא צריך, למה? כי אורז זה לא מחמשת מיני דגן. רק מי שמחמיר ולא יאכל ולא ישתה אפילו מים חוץ לסוכה, תבוא עליו ברכה. כן. אומר מרן, אכילה בסוכה בליל יום טוב הראשון חובה. אפילו אכל כזית יצא ידי חובתו. מכאן ואילך רשות, רצה לאכול סעודה סועד בסוכה. רצה אני לאוכל כל שבעה אלא פירות וכליות חוץ לסוכה אוכל כדין אכילת מצה בפסח. כמו בפסח, בלילה הראשון חובה לאכול מצה, בשאר הימים אין חובה לאכול מצה, העיקר שאדם לא יאכל חמץ. אותו דבר בסוכות, בלילה הראשון חובה לאכול פת בסוכה, בשאר הימים אתה רוצה לאכול פת, תאכל בסוכה. אתה לא רוצה לאכול פת, לא צריך סוכה. ידוע במשנה בסוכה מחלוקת בין רבי אליעזר לחכמים. לפי רבי אליעזר, אדם חייב לאכול 14 סעודות בסוכה, אחת ביום ואחת בלילה. למה? תשבו כן תדורו. כמו כל השנה בבית אדם אוכל שתי ארוחות, בזמנם אוכלים בבוקר ובערב, אז בחג הסוכות זה הבית שלנו השבוע. כמה זה 7 כפול 2? 14, זה רבי אליעזר. חכמים אומרים, אין הדבר כתפה חוץ מהלילה הראשון. תשבו כן תדורו, חכמים אומרים נכון. כמו כל השנה, אם אדם רוצה אוכל פת שחרית, אם אדם רוצה לא אוכל לחם, פת שחרית זה מעלה גדולה, אבל אין חובה. אין חובה, הרבה אנשים כל השנה, תעשה סקר, לא אוכלים לחם. אז גם בסוכות, תשבו כן תדורו, גם בסוכות אין חובה לאכול סעודות, 14 סעודות, רק בלילה הראשון זה חובה מהתורה. בשאר הימים יש עניין גדול, תברך ברכת המזון, למה לא, זה מעלה גדולה, תגיד יעלה ויבוא וכו'. אבל מי שאומר לך, לא, אני חוץ משבת יום טוב, קשה לי עליי לחם, מעלש, אז פטור. כי לא חייב, אין הדבר כצווה, רק בלילה הראשון חובה לאכול מהתורה מצוות עשה. ירדו גשמים, הרי זה נכנס לתוך הבית. מהם אתה מותר לפנות? בשירדו לתוך הסוכה, טיפות שהם יפלו לתוך התבשיל ייפסל. אפילו תבשיל של פול. אנחנו בעזרה שמתפללים שלא ירד גשם בחג. למה? הגמרא אומרת, אם יורד גשם בחג, למה זה דומה? לעבד שבא למזוג כוס לרבו, ושפך לו קיטון על פניו. העבד בא לשמש את הרב, אבל הרב זוכר יומיים, לפני יומיים זה הרגיז אותו העבד, אומר אני אחכה לו בפינה. בא העבד למזוג לו כוס, לוקח הרב את הקיטון, עוד רוב על הפנים שלו, לך אתה לא רוצה אותך. ככה גם אנחנו עבדים, ברוך הבא רבי יוסף, ככה גם אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, אנא עבד על קודשא בריך הוא, עבדים של הקדוש ברוך הוא, בנינו סוכה, רוצים לקיים מצווה, הקדוש ברוך הוא פותח את הברז, אומר לכו לבית. מה זה מראה? שהמעשים שלנו לא רצויים. לכן אנחנו מתפללים שלא ירד גשם בחג. הרמב״ם אומר שמה שהמשנה אמרה לעבד שבא לזרוק כוס רבו, שפך לו רבו קיטון פניו, זה הולך בעיקר על הלילה הראשון. למה? הלילה הראשון זה חובה מהתורה לאכול כזית פת. בשאר הימים, אם אתה אוכל לחם צריך סוכה, אם לא אוכל לחם לא צריך. בשאר הימים עלש, אם יורד גשם בחג אומרים ביידיש ניש נוירה. לא נורא, מתפללים שגם זה אווירה יותר טובה שבאה אחרי שמחתו רע גשם.
אבל הרמב״ם אומר, בעיקר מה שאמרו במשנה, זה הולך על הלילה הראשון. בשעה חול המועד זה לא כללה, אם יורד גשם, אבל בעזרת השם, מתפנים לקרש ברוך הוא, שיפתח לנו בעזרת השם, שנגין משיב הרוח בשמחת תורה, בעזרת השם, יורד. אני אסיים גם בפסוק בפרשה, כשם אדוני יקרא, אבו גודל אלוהינו. משה רבנו אומר לעם ישראל, כשאני מזכיר שם השם, אתם תברכו אותו, תכף ותמיד חכם, ברכה, ויבחני השם בגדליך. אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא מזכיר אותו בתורה, מה מברך אותו? ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום. מכאן אומר, כל שכן הקדוש ברוך הוא צדיקו של עולם, שצריך לברך את הקדוש ברוך הוא. לכן אומר מרן, הראש היה הראשון, הראש לפני 700 שנה, היה שומע ברכה, היה אומר ברוך הוא ברוך שמו. מאיפה הוא לקח להגיד את זה? לא כתוב בגמרא, בגמרא כתוב לענות המינים. מאיפה הוא לקח? מהפסוק הזה. משה רבנו אומר, כשם השם יקרא, אבו גודלנו, אני מזכיר שם השם, אתם שתשבחו. לכן הראש רבנו אשר היה כל ברכה ששומע, אלה בחור ברוך שמו. מרן פסק את זה להלכה. מרן אומר, הכל ברכה שאדם שומע, אלה בחור ברוך שמו. חוץ מבחוץ שאדם יוצא ידי חובה, שופר, קידוש, הבדלה, מגילה בפורים, אתה יוצא ידי חובה, אל תגיד בחור ברוך שמו, לא עונים. למה? כי זה מנהג, זה לא חובה. מי שאמר זה לא הפסיק. אבל לכתחילה לא עוני בחור ברוך שמו בחוץ שיוצאים ידי חובה. ובחוץ שאתה לא יוצא ידי חובה, אתה שומע מאחרים, אתה עונה ברוך הוא, צריך לענות ברוך הוא ברוך שמו, זה מנהג קדום של הראש כדי לשבח את הקדוש ברוך הוא. באו החסידים של הגאון מווילנה, באו אליו בחג הסוכות, אמרו לו, הגאון אמר להם, כתוב במדרש, ואברהם זקן בא בימים השם אמר את אברהם בקול, בקול זו סוכה. המדרש אומר שאברהם קיים סוכה, איפה רמוז בקול זו סוכה? כמה שחשבו, לא עלה בדיבם, למדנו רבנו. אמר להם, בכל זה הפסוקים שהתרומת הסוכות. ב' בסוכות ישבו שבעת ימים. כף, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. למד, למען ידוכם כמו סוכות ישבתי. בכל זו סוכה. אומר הגאון מווילנה, שלוש סוגי סוכה כשרים בהלכה. זה רמוז במילת סוכה. איך כותבים סמך? ארבע, ארבע דפנות. אבל לא חייב ארבע, גם שלוש. כף, כף, שלוש גם טוב. לא חייב שלוש שלמות, שתיים כלחתן ושלישית אפילו טפח, כמו האה, זה גם כן מצוין, מה אתה רוצה? זה שלוש סוגים, סוכה שקשרים בחר רמוז לסוכה. עוד נקודה, הרב מרדכי אליהו עליו השלום סיפר, בזמן העוצר, בזמן לפני 80 שנה היה פה עוצר, היה פה עוצר, היה אסור לצאת בלילות, מערב עד בוקר. הרב ברזני עליו השלום מקובל, רוצה ללכת לסוכה, אה? מה, מהערב עד בוקר לא נהיה בסוכה? אמר, שומר מצווה, לא ידע דברה. הוא יוצא בחוץ לסוכה, רב ברזני, על המזל שלו, עברו שם שני שוטרים בריטים, אחד אומר לשני, החכם אליהוד, הוא מפר את העוצר, מהר נעצור אותו? הרב מרדכי אליהו סיפר, עליו השם אומר, הם באו השוטרים, באו ראו איפה נכנס, לא התבלבלו, ראו איפה. באים לשים עליו הזיקים, באים לתפוס את הצדיק לקחת כישלה, אין כישלה ואין מישלה, אין על מי לשים הזיקים. אומר, ראינו, שמענו קולות, ראינו דמות, אבל לתפוס מישהו אי אפשר. אומר דוד המלך, כי צפנני בסוכו. הסוכה שומרת את האדם, הסוכה, השכינה פורסת כנפי האדם. הקדוש ברוך הוא רצון שיהיה לנו שבת שלום וחג שמח, בעזרת השם, והיית אך שמח לקיים את המצווה הזאת כמה שהאדם יכול לקיים כל רגע ורגע, זה מצווה שכל גופו של האדם מקיים את המצווה בחג הסוכות, יהיה לנו שנה טובה, בשורות טובות, וכן יראה.